איך חוויה עד עכשיו? שינה לי את החיים. עד כדי כך? עד כדי כך. פתרון מטריף. לא חשבתי שאני אפטר בכזו קלות מהרכב, אבל הכי נוח שיש. לפני חודש בדיוק נחנכו הנתיבים המהירים, משפעים לתוך תל אביב. חודש חלף, המהפכה שלה ציפו כמובן עדיין לא כאן, אבל הבשורה עבור חלק מהישראלים שוויתרו על הרכב הפרטי גדולה ומשמעותית. ויתרת על הרכב הפרטי ומה? נוסעים באוטובוס? נוסעים באוטובוס ומגיעים תוך 10 דקות לתל אביב. ואיפה את? מרעננה. אז זה פתרון אולטימטיבי למי שגר באזור. זה life changing. זה כאילו לנסוע לעיר או לא לנסוע לעיר. זה ממש ההבדל. מסתכלת על מי שעומד פה בפקק ואומרת, בסה. מזל שזה לא אני, כן. נזכיר, בשלב הראשון הנתיבים המהירים מהמתחם מחדש בשפעים ישמשו אך ורק את השאטלים, ובהמשך תתאפשר גם נסיעה לרכב פרטי. העלות תהיה גבוהה, בין 7 שקלים למקטע בשעות רגועות, ובשעות העומס המחיר צפוי לקפוץ ליותר מ100 שקלים. אנחנו חודש לתוך הפרויקט, אנחנו רואים את מספר המשתמשים עולה בכל יום סביב 5 או 10%, ואנשים חוזרים, ואנחנו שומעים חוות דעת מצוינות, וזה בעצם האינדיקציה הכי טובה שהדבר הזה עובד. בחניון בשפעים יש כ7,000 מקומות חנייה, ובינתיים השימוש עולה לאט אך בטוח. בשבוע הראשון בממוצע חנו בכל יום קצת יותר מ-900 רכבים. בשבוע השני המספר קפץ ל1,100 רכבים בממוצע. בשבוע השלישי המספר עלה ליותר מ1,500, ובשבוע שעבר כבר כ1,685 רכבים ירדו מהכביש בכניסה לגוש דן. והשבוע כבר נחצה שיא, יותר מ2,200 רכבים בממוצע חנו שם אתמול והיום. בוקר טוב אייל! אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב אחי. נפגשנו כאן לפני חודש, היה ריק. וואו, עכשיו מפוצץ פה. טוב, אז החלטנו חודש אחרי שבדקנו את זה, לבדוק עוד פעם האם זה עובד ועובד טוב. בהצלחה בפקקים, זה מה שיש לי להגיד לך. אז אתה לא מתחלף איתי הבוקר? אין שום סיכוי, אני משאיר כאן את האוטו, עולה על השאטל וניפגש במערכת. כמה זמן זה בערך עד שתגיע? 18 קילומטרים, 58 דקות. כמעט שעה. מעניין כמה זמן זה ייקח לנו בשאטל. סלח לי שאני מחייך, כנראה שזה יהיה הרבה פחות. ביי. אז בדקנו שוב מה קורה באוטובוסים, ובעיקר האם זה עדיין מהיר מהצפוי. חלפו 7 דקות בדיוק מאז יצאנו ממתחם התחבורה החדש בשפעים, אנחנו כבר נמצאים בכניסה לתל אביב, ואין ספק שמי שוויתר על הרכב ובחר לעבור לאוטובוס הזה, הרוויח בגדול. הרבה זמן ונוחות. מעניין איפה היה לו. הפקק מתמשך, אני ספרתי בערך 25 שאטלים שעברו אותי בזמן הזה, על אחד מהם אתה היית כנראה דין, והנה עוד אחד. אנחנו הגענו כבר לעזריאלי, איפה אתה? אני עכשיו עברתי את רוקח. עברת את רוקח? כן, איזה כיף. כמה זמן עוד נשאר לך? לפי הווייז, עוד 22 דקות עד המערכת ברחוב ההשכלה בתל אביב. טוב, אז כמו פעם שעברה, גם הפעם אנחנו הולכים לשתות קפה, ואתה יודע, ניפגש מתישהו עוד היום. תשמעו לי קצת מהקפה שלך. השלב השני של הפרויקט יחל בעוד כמה חודשים, אז גם מרכז התחבורה בראשון לציון ייפתח, מה שצפוי להשפיע משמעותית הרבה יותר על התנועה בכבישים. בינתיים, במבחן שלנו, הפתרון עובד לא רע, אבל לא רע זה לא מספיק, והפקקים עדיין איתנו.